זוהר הקדוש כותב שיראה ואהבה אילן תרי גדפין. יראה ואהבה זה שני כנפיים. צריך גם אהבה וגם יראה. יראה ואהבה. יראה זה פחד. אהבה זה שמחה. הנה תראו בראש השנה. הגמרא אומרת, הגמרא בראש השנה, מפני מה תוקעין ומרעין כשהם יושבים, תוקעין ומרעין כשהם עומדים. כדי לערבב את השטן. מה זה לערבב את השטן? שמים אותו בתוך... שמים אותו, מכניסים אותו למכונה שעושה שייקים, והשטן איננו. איזה לערבב שטן, מה זה? תוספות אומר, כי הוא שומע תקיעה ראשונה, בעיל ולא בעיל, מירושלמי, שהוא שקיעה שנייה, הוא כבר נבהל לגמרי, והוא אומר, זהו, מגיע המשיח, אז שוחטים אותו. רש"י אומר משהו מאוד מאוד חזק, מביא לה לרעיון. אומר רש"י, הרי אני חייב לשמוע בראש השנה מן התורה כמה תקיעות? תשע. כל התקיעות האמורות בחודש תשרה, כולם נלמדו בגזרה שווה, ועברת שופר תרועה, תעבירו שופר בכל ארציכם, ובכיפור נאמר, וביחד נהיה לנו שלוש פעמים, ועברת זה העברה זה כל ישר, שופר תרועה זה שברים, או תרועה שלנו, הסתפקנו בזה. תעבירו שופר, הנה התקיעה האחרונה. תקיעה, תרועה, תקיעה. כמה תקיעות צריך לשמוע בראש השנה? תשע. רק ברמת הספק תוקעים 30. אבל אנחנו לא עושים 30. 30 בהתחלה במיושב. 30 בלחש. אחר כך ממשיכו. 30 בחזרה. 10 בסוף, ובסוף עוד אחד לערבב את השטן עוד פעם. כן, אותו יום שלו סחרחורת, אפילו הקמו לא יעזור לו. אין, מה מערבבים אותו הפעם האחרונה? שלא יאמר ישראל, יום הדין הולכים לאכול, מעיפים אותו, טוב. למה תוקעים ומרעים בישיבה ובעמידה? מספיק 30? אומרת הגמרא, כדי לערבב את השטן, אומר רש"י, מה זה לערבב את השטן? שכשרואה שישראל מחבבים את המצוות, מסתתמים טענותיו. מה הפירוש בזה? מה זה דמי אדם? הרי אם אדם עושה תשובה מהירה, הזדונות נפחים לו בשגגות. מזיד, עושה במזיד, יודע שאסור והוא עושה בכל זאת נגד התורה. הזדונות נפחים לו בשגגות, אם הוא עשה תשובה מהירה מפחד, אבל אם עשה תשובה מאהבה, או זדונות נפחים לו לזכויות. שטן רוצה שיהיה לנו זכויות או לא? לא רוצה. שהוא רואה שאנחנו חוזרים על התקיעות עוד הפעם, וזה מה אנחנו עושים? מחבבים את המצוות. מי מחבב מצוות? מי שאוהב או מי שירא? מי שירא עושה מה שחייב. מי שעושה מה שנקרא מעבר, זה כבר נקרא עושה מאהבה. כשהיצר הרע רואה שאתה עושה מאהבה, אומר אם אני כתרגע למה שהם יגיד, חזק וברוך, יש להם מלא עבירות, עוד מצוות, עוד מצוות. הכל נהפך לאהבה. הכל נהפך למצוות. כי הם עשו תשובה מאהבה. זה נקרא, אז צריך שתי גדפין, שני כנפיים. צריך יראה וצריך אהבה. על יונה עם שני כנפיים יכולה לעוף. יונה עם כנף אחת, אתם יודעים מה יקרה? אם תעשה ככה, היא תירח רק הצידה. שני כנפיים מרימות אותה באוויר. אומר הזוהר הקדוש, יראה בלי אהבה אי אפשר, אהבה בלי יראה אי אפשר.